נו אלי, תעשה. נו, הסרטון התחיל. תעשה הקפצה. כמה? 2, נו. מה כל כך אנחנו בסרטון חדש? איך עושים מספרות? מספרות דווקא די טובות. אנחנו הולכים להראות לכם גם עוד משהו אחד מגניב שלא בטוח שכל אחד יודע על זה. תראו, עוד פעם עם העקב. מה? איך? בוא נתחיל בסרטון. יאללה. יאללה, קח, אתה ראשון מראה. רגע. תסתכלו. לא נורא. לא נורא, שלי. עכשיו אתה מרים לי. טוב, עכשיו תראו. יפה! איזה... ראיתם מה קרה פה רגע? הוא הרים לי ואני בעטתי לשם. אחלה. וואי וואי. לא יודע איך לקרוא הסרטון הזה. יפה! לא יכולתי. קח. טוב. יאללה. איי. הקטנצ'יק נופל. טוב, יאללה, עכשיו אתה מצלם אותי. היי. עכשיו הוא הולך. לא, אני עבדתי. רואים, עכשיו יהיה לי גדול, יהיה לי רונן, הולך להוציא את הכדור בשיא חסירים. מה? יאללה, אתה מרים לי. נו מה? הרמת לי רק אחד. נכון, יאללה, תביא. אז עכשיו שלב הולך לנסות. טוב! זה היה טוב מאוד אפילו, יאללה, קח. יאללה. עצרת? יופי, יאללה, זה טוב. תרים. תן רגע, אני רוצה רגע. עכשיו גם יאללה הולך לנסות, אם הוא הצליח. רגע, לא הייתי מוכן, קח. אם הוא הצליח. נו מה? טוב, תן. פעם אחרונה. יפה, הפעם הוא הצליח, וואו. לאיפה זה נגיע? עכשיו אנחנו מראים מספרת עצמאית. שאתה בלי שאף אחד מרים לך, לא צריך עזרה, אתה פשוט עושה מספרת לבד. עצמאי. תעצור. חברים, אנחנו נתן לו אותי מצליח כדור. כאילו האדמה אכלה אותו. אם יש לי נצא אותו, שכחו מה זה גבות. בואו נחושת שלנו. טוב, אני אעשה ככה. תראי, חושבת שראיתי אותו. טוב, אם נגיע ל100 לייקים בסרטון הזה, אני אתן לכם. אז נצלם עוד סרטונים כאלה. ויאללה, ביי. לא, ונעשה גם הגרלות. כן, הגרלות. על 100 אז שקל. יאללה, ביי.